אני לתומי פותח בקבוק בלק לייבל. טוב, עורך דין אלעד חן מזמין אותי לבקבוק. רגע, אני אפתח אותו עם השיניים, רגע. מזמין אותי לבקבוק. זה לא שלא עשיתי צ'ייסר, עשיתי, כן? מודה באשמה. ואז אני אומר לו, תשמע אחי, הבקבוק הזה הוא פרללי, למה? כי אין לו פה את הפלומבה כפי שאתם רואים, אין לו את הפלסטיק הזה עם הגולה, אז זה נקרא יבוא פרללי. עכשיו מה אני מסתכל? בוא נראה מי היבואן. אומר, מי כבר יכול לייבא את זה לארץ? אני מסתכל, מתקרב, ואני רואה היבואן משי מנופים בעם. בחיית משי מנופים, תחנן אליך, אתה מתעסק במנופים, תמשיך עם מנופים, עזוב אותך מוויסקי, תשחרר אותך מבלק, תמשיך לעבוד על המנוף, ימשי, נשיקות והמשך שבוע מבורך לכל עם ישראל, לחייכם.